שלום וברוכים הבאים לשבוע הנדלן של BDO 2020. אנחנו מתקדמים לפתוח את יום השידורים השני שלנו. הבוקר נדון לעומק בתחום המימון וקרנות הנדלן. נפתח את הבוקר עם הרצאתו של מוטי דאטל קרמר, שותף ומנהל Corporate Finance BDO Consulting, בנושא שוק המגורים, אתגרי 2021. שיווקי הקרקע, למעשה, האתגר של שיווקי הקרקע הוא אתגר משמעותי. אנחנו מסתכלים בשיווקי הקרקע, כמו שאמרנו מקודם, על שני עולמות של שיווקים. אחד, על שני עולמות של היצע קרקע. קרקע אחת זה הקרקע הבתולית, קרקע שלא בנו עליה, קרקע שהיא קרקע חדשה שבונים עליה בפעם הראשונה. קרקעות האלה בדרך כלל הן או קרקעות פרטיות או קרקעות של רשות מקרקעי ישראל. קרקעות של רשות מקרקעי ישראל, שם יש אתגר משמעותי, כי בתקופה האחרונה, בשנת 2020, ראינו ירידה משמעותית של 50% בשיווקי הקרקע של רשות מקרקעי ישראל. הדבר נבע בין היתר בגלל המצב הפוליטי, גם בגלל הקורונה, אבל אנחנו נראה את זה בעוד כשנה, שנתיים, נראה את זה בירידה בהתחלות הבנייה. ולכן כאשר ההיצע מהכיוון הזה יורד, אנחנו צפויים לראות היצע נמוך יותר ושלא יעלה לנו על הביקוש. החלק השני הוא למעשה התחדשות עירונית. כמו שאמרתי מקודם, התחדשות עירונית מהווה כ-20% מהתחלות הבנייה בשנים האחרונות, כאשר אם מסתכלים לאזור המרכז, בתל אביב או במחוז המרכז, אנחנו רואים אחוזים הרבה יותר גבוהים. למעשה במחוז תל אביב, התחלות הבנייה של התחדשות עירונית עולות על 40%. אז למעשה, הצפי שלנו שהתחדשות עירונית תלך ותגדל. אבל הבעיה מנגד, שחלק מראשי הערים, בעיקר באזור המרכז כמובן, ששם זה כדאי, מתנגדים בגלל סיבות כאלה ואחרות, בעיקר בעולם הצפיפות, בגלל התנגדות של דיירים שהם לבסה בסופו של דבר גם המצביעים, ולכן האתגר המשמעותי שאנחנו רואים גם בשוק וגם במחירים, הוא אתגר של התחלות בנייה, מאיפה אנחנו נביא את המלאי המתוכנן להתחלות הבנייה. אתגר נוסף שיש לנו הוא אתגר הקורונה. הקורונה יצרה אתגרים מסוימים בעולם של הבנייה. כמובן חלק מהאתרים לא יכלו לעבוד בקצב בגלל הסגרים, אבל האתגר הזה ברגע שהוא יסתיים לדעתנו, הוא יבוא וישלים בצורה משמעותית את היקפי הבנייה. נושא רביעי שהוא נושא חשוב זה תוכניות הממשלה. עד שנת 2020, עד הקמת הממשלה בסוף, ב-19 וב-20, אנחנו ראינו את מחיר למשתכן. בתקופה האחרונה, מחיר למשתכן הוא למעשה תוכנית מחיר למשתכן לא מתקדמת. לשרי השיכון, כרגע אין שר שיכון, אין שר סיכון, זה כבר שאלה אחרת, אבל שרי השיכון לא ממשיכים בתוכנית הרלוונטית, ואנחנו מחכים לראות מה יהיה. ולכן, ככה גם הקבלנים, וכשכל השוק נמצא בהמתנה, זה גם יכול להשפיע על ההיצע. ולכן אנחנו רואים בתקופה הקרובה איזשהו מנגנון שהביקוש יעלה על ההיצע, ולכן יש איזה צפי של עליית מחירים. כמובן שכל זה תלוי גם במצב הכלכלי ומצב המימון. ונדבר גם כמה דקות על הנושא הזה. כרגע אנחנו רואים במצב המימון שיש, ונדון בזה גם בפאנלים, המימון, יש כסף, יש אפשרות, הבנקים בניגוד לעבר לא נמצאים במגבלות האשראי שלהם, שזה 20 או 22 אחוז, למעשה 18 אחוז ו-4 אחוז, 18 אחוז לבנייה למגורים ועוד 4 של הבנייה הקבלנית, תשתיות. הבנקים היום לא נמצאים שם, ולכן יש אשראי פנוי מבחינת הבנקים. גם שוק האג"ח פתוח, אנחנו רואים היום את השוק של ההנפקות, זה שוק מאוד סוער, יש הרבה הנפקות, גם הנפקות טכנולוגיה, גם הנפקות אחרות, וגם הנפקות של אג"ח למגורים. אם אנחנו מדברים לפני הקורונה, ה-C היה 3.9 מיליארד שקל הנפקות בחודש בסקטור הנדלן, שהיה בספטמבר ב-19, וגם בפברואר 20, ממש טרום הקורונה. אבל גם באפריל, שזה בשיא הסגר, אנחנו ראינו מספר מאוד דומה של 3.8 מיליארד שקל, וגם בחודשים האחרונים אנחנו רואים התעוררות חדשה של הנפקות אג"ח בסקטור הבנייה והמגורים. למעשה אנחנו לא רואים בעיית מימון, וגם התשואות הן יחסית נמוכות. התשואה הממוצעת בסקטור הבנייה למגורים של האג"חים שרצים, של חברות, כמובן רובם חברות יחסית גדולות ומשמעותיות, נע בין 3-4%, שזה לא עלות גבוהה לאג"ח שהוא למעל ההלוואה הבנקאית. ואנחנו גם נדון בזה, כפי שאמרתי, בפאנלים שנדבר על המימון. נושא שמאוד חשוב להבין זה היקפי התשואות גם בתחומים אחרים.
יש לנו בעולם המניב, ירדנו להיקפי תשואות מאוד מאוד נמוכים של 2.8%. הדבר נובע כמובן מהריביות הנמוכות, מהכסף הנזיל ומהרצון של המוסדיים וגם של גופי השקעה אחרים להגיע לתשואות ארוכות טווח בסיכון כמה שיותר נמוך. גם המגורים, גם חברות שמגורים, אנחנו רואים, כמו שאמרתי, רואים בין 3-4%, הנתונים נכונים לספטמבר. סך הכל האשראי, המימון של המשכנתאות, בנק ישראל נתן הקלות לתקופת הקורונה. אנחנו רואים שהאשראי לדיור מתוך סך האשראי לציבור גדל בשנים האחרונות בצורה משמעותית. כלומר, אם בתחילת העשור האשראי לדיור עמד על כ-26% מסך האשראי לציבור, היום האשראי לדיור, שזה כלומר משכנתאות, עומד על כ-35% מסך האשראי לציבור. ממה זה נובע? משלושה דברים. אחד, כמובן, העלייה במחירים. שתיים, זה עלייה במשקי הבית. ושלוש, זה עלייה מסוימת בהיקפי המימון. כלומר, אנחנו רואים שבאמת המשקי בית בגלל המחירים, הם מביאים את ההון העצמי שלהם כמובן, אבל ההיקף המימון בסך הכל הוא יותר גבוה. אבל כרגע אנחנו עדיין לא... עדיין, ואנחנו מקווה שגם לא נראה, בעיה בשוק המימון, כלומר גם במימון של עולם הרוכש. ולכן ככל שלרוכשים תהיה יכולת לקנות, תהיה יכולת משכנתה של ריבית נמוכה, שזה כמובן פקטור גדול בעלייה באשראי, אז אנחנו נראה בעתיד את המשך הביקוש הגבוה. אנחנו נדון היום גם על נושא של דיור להשכרה, איך וכמה זה משפיע על הביקוש בכלל של הדיור, ואיך זה מוצר למעשה משלים לדירה כמובן של בבעלות, ונראה איך השוק, אם השוק זז לשם. ובסופו של דבר, אנחנו רואים שבצד של הרוכש, אנחנו לא רואים איזושהי מגבלה. נכון שתקופת הקורונה יכולה לשנות את זה, הן בשל ההבטלה הגבוהה, והן בשל הלחצים הפיננסיים שיש על משקי הבית. אבל בסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים בטווח של שנתיים, שלוש, שזה הטווח שצריך להסתכל במחזור בנייה, אנחנו רואים שככל הנראה הביקוש יעלה על ההיצע, ולסיכום, כנראה שאנחנו נראה גם עליות מחירים וגם ירידה, לפחות בשלוש שנים הקרובות, בהתחלות הבנייה בסך הכל. תודה רבה למוטי. קרנות ריט מגורים הינן מכשיר נפוץ בארצות הברית, אבל בישראל מכשיר ההשקעה הזה לא הופך להיות מרכיב משמעותי בבורסה הישראלית. כדי לענות על השאלה האם נחזה שינוי בקרוב בעקבות שינויים בתיאבון לסיכון של שחקני שוק ההון, אנחנו מארחים הבוקר את ערן ענבים, מנכ"ל אזורים ליבינג, קרן הריט של חברת אזורים, לשיחה עם מוטי דאטל קרמר, שותף מנהל קורפורייט פייננס BDO קונסלטינג, וטרק דיביני, שותף מיסוי תאגידים ונדלן BDO. שלום לכולם, היום אנחנו בפאנל קרנות ומימון נדלן. נמצאים איתי היום, אני רואה חשבון מוטי דאטל קרמר, שותף בחברת הייעוד של BDO. נמצאים איתי טרק דיבני, שותף באשכול המיסים של BDO, והאורח שלנו ערן ענבים, מנכ"ל אזורים ליבינג וסמנכ"ל הכתפים של אזורים. היום אנחנו נדבר על קרנות נדלן, והשאלה הראשונה שלנו לערן היא למעשה על הנושא של שוק הנדלן למגורים באופן כללי. ערן, איך אתה רואה את השוק? לאן הוא הולך בשנים הקרובות, גם עם דגש לקורונה וגם דגש לתקופות הבאות? שוק המגורים בשנה האחרונה הושפע למעשה משני וקטורים שונים בכיוונים שלהם. אחד, זה באמת נגיף הקורונה, שמייצר אי ודאות כלכלית, ולפחות באופן זמני מייצר ירידה בכוח הקנייה, ומשפיע באיזשהו מקום כנראה גם על הביקוש. מצד שני, הווקטור שאולי הכי משפיע יותר מהכל, זה הצמצום המתמשך והמתחדד אפילו בהיצע הדירות, וההתחלה של פרויקטים חדשים. רואים את זה בטווח הקצר דרך הירידה בהתחלות הבנייה באופן מאוד מאוד קיצוני. רואים את זה בהמשך לטווח הבינוני בירידה בשיווק קרקעות חדשות מצד המינהל. ואני חושב שמה שיותר מדאיג מהכל זה היעדר יכולת של שלטון מרכזי היום לקבל החלטות ותוכניות שיובילו לשינוי במגמה הזאת של צמצום ההיצע. אני מניח שאם אנחנו ממשיכים במגמה הזאת וככל שהקורונה מקבלת פתרון בדמות חיסון, אנחנו נתחיל לראות שוב צמיחה במחירי הדירות בקצב שיכול להיות אפילו דרמטי. מנגד,
הקורונה נכון לעתה, עם האי ודאות שהיא מייצרת וההשפעה על משקי הבית, יכול שמסיתה חלק ממשקי הבית החדשים, המשפחות הצעירות, לנתיב של השכרת דירה במקום רכישת דירה. נכון, האמת שהניתוח שלנו הוא מאוד דומה מבחינת העליות המחירים. הפרמטר נוסף שנמצא בניתוח של השוק ארוך הטווח הוא פרמטר המימון. וכמנכ״ל של ריט, נשמח לשמוע ממך איזה כיוונים אתה רואה מבחינת המימון, בכלל בשוק המגורים, גם במימון הפרטי שאתה רואה, ואחר כך גם נדבר על היתרון שאתה רואה בריט למגורים כיתרון ממוני. אז נשמח לשמוע לכיוון המימון, איך אתה רואה את השוק. שוק המימון היום הוא שוק החוב בכלל, הוא שוק בנקודת רתיחה. הריביות הנמוכות לאורך זמן רב, והצפי לריביות נמוכות, גם בטווח של השנים הקרובות, דוחפות לנזילות מאוד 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 גבוהה בשווקים. זאת אומרת, כי אני חושב שכמעט כל מוצר מוצא פתרון מימוני. אני חושב שהאתגר הכי גדול בעולם המימון היום, הוא דווקא במשור ההון, ביכולת לייצר תשואה. הריבית הנמוכה הזאת בעצם מורידה, לפחות אצלנו בעולם, בענף הנדלן, מורידה את התשואות על הנכסים באופן עיקר, המרווחים הולכים ויורדים. אני חושב שהדרך היחידה היום, אולי הפשוטה, לשפר את התשואה על ההון, היא בעצם להגדיר את שיעורי המינוף. זאת אומרת, אני רואה את כל השוק תחת ההנחה ששיעורי הריבית ממשיכים להיות נמוכים, מגדיל מינופים ומעריך מחמים באופן ניכר, כי השוק מאפשר את זה. וזו במטרה לייצר פה איזושהי תשואה סבירה על ההון, כשהאתגר הגדול הוא באמת לייצר תשואה לטווח ארוך. לגבי היתרון המימוני בקרן ריט, אז אם כשמדברים על יתרון של קרן ריט, בעצם מדברים על יתרון ביחס כנראה לחברה רגילה. והיתרון של קרן ריט בעצם נחלק לשניים בעיניי ביחס לחברה רגילה. היתרון העיקרי בשלב הראשון הוא הנגישות להון, לגיוס הון, והצד של הון הוא היותר דרמטי לדעתי בהקשר של הקרן. קרן ריט בעצם היא קרן ללא בעל שליטה מרכזית, וזה בעצם מאפשר לה לגייס הון בעת הצורך בכל פעם שהיא צריכה. מצד אחד זה מאפשר לה נגישות למקורות הון להגדיל את הפעילות, מצד שני היא יודעת לגייס הון שיכול לעזור לה להתמודד בסיטואציות פיננסיות דווקא מאתגרות. אז היכולת של נגישות למקורות הון בעצם מייצרות לה יתרון על פני חברה. בצד של החוב, הקרנות ריט בסופו של דבר אמורות להגיע למסה ונפח נכסים יחסית גדול, באופן כזה שהפיזור וסוג הנכסים, יחד עם הרגולציה שחל עליה בהקשר לרמות המינוף ולדפוס הפעילות שלה, בדרך כלל מאפשרות לה לגייס חוב במחיר יחסית מאוד נמוך. בתוך זה אני יכול להגיד לך שקרנות הריט למגורים קיבלו הטבה משמעותית ברגולציה שחלה על ריטים, ביכולת לגייס חוב בשיעור מינוף של 80% על נכסי מגורים להשכרה בלבד, באופן כזה שיכול לשפר להם את התשואה להון. ערן, זה בדיוק מביא אותנו אולי לעניין המיסוי, כי העניין הזה מוסדר בפקודת מס הכנסה, ואנחנו יודעים שבתיקון 222 בפקודת מס הכנסה, ניתנו הטבות מסוימות או הקלות מסוימות, כמו זאת שדיברת עליה עכשיו, לגבי רכישת מקרקעין לצורכי דיור להשכרה על ידי ריטים. אתם מרגישים באמת בשוק שזה נותן לכם כקרן ריט יתרון משמעותי על פני המתחרים? תראה, כשבוחנים בעצם צריך להגדיר מהו הבנצ'מרק בהקשר הזה. אני חושב שקרנות ריט למגורים להשכרה מהסוג שלנו הם השחקן היחידי שכרגע פועל בעולם של רכישת מגורים להשכרה. יש כאלה שחקנים שיוזמים, ועוד לא ברור לאן הם יקחו את זה, אבל אנחנו היחידים שכנראה כרגע קונים ורוכשים דירות בייעוד להשכרה. הבנצ'מרק שלנו זה חוק עידוד השקעת הון, שהוא הפתרון שניתן לשחקנים במגזר הפרטי והלא ציבורי. אני יכול להגיד שההטבות שניתנו, של מס רכישה מופחת, של הטבות מיסוי על רווח הון, במישור המיסוי לפחות, הן הטבות אולי טיפה עדיפות
אבל אם משכללים את זה יחד עם המחויבויות שיש לנו להחזקה של נכסים למשך של 20 שנה, ביחס לתקופת זמן הרבה יותר קצרה בדרישה בחוק עידוד השקעות הון, אני חושב שבסופו של דבר אנחנו לא מקבלים פה איזה יתרון גדול במישור המס, שהוא מייצר לנו בסך הכל העדפה כלכלית על פני הפתרונות האחרים שיש בשוק. אני אמשיך אולי בעניין המיסוי ואני אשאל אותך, כמו שאתה אומר, באמת יש הטבות מסוימות, אני מניח שאפשר היה לשפר אותם בכמה אספקטים, אבל בצד ההטבות יש גם לא מעט מגבלות שחלות על קרנות הריט. והמגבלות האלה, אני מניח שהן מהוות חסם מסוים להקמת הקרנות הריט. אנחנו יודעים הרי היום שקרנות הריט לא קיימות הרבה, ובטח לא קרנות הריט למגורים. והאם אתה חושב שאם היו משחררים את המגבלות האלו שהטיל הרגולטור של המיסוי על קרנות הריט, זה היה יכול לעזור בהתפתחות הקרנות הקיימות ובפתיחת השוק לקרנות חדשות. האם היית מציע אולי הטבות אחרות שהיו יכולות לפתוח את השוק? במישור המס. במישור המיסוי. לא בכלל, ערן, כי אנחנו חושבים שבהשוואה לחול, אנחנו רואים הרבה פחות קרנות ריט למגורים בישראל. נכון שהשוק הישראלי יותר קטן, אבל גם באופן יחסי לעומת חול. אז נתמח לשמוע אם גם בנושא המיסוי וגם בנושא הכללי, האם אתה רואה איזה הטבות נוספות שיכולות לעודד או את הצמיחה של הקרנות ריט עצמן, או גידול בכמויות שלהן. תראו, אני חושב שהקושי הגדול הוא בעצם התשואה של נכס הבסיס. שוק הסחירות בישראל מייצר היום משהו כמו בין 2.5% ל-3.5% תשואה במקומות יחסית אקזוטיים, שלא בטוח שהקרנות ריט מעוניינות להשקיע בהם. וזה הקושי הגדול. אני יכול להגיד לכם שהסיטואציה, הסביבה, קודם כל אני צריך להגיד, שהסביבה המקרו-כלכלית הנוכחית, שבה המרווחים יורדים, ורואים גם את התשואות במניב האחר, המסחרי, הקניונים, המשרדים, יורדות כבר מתחת אפילו ל-6% ואפילו פחות מזה בעסקאות מסוימות, יחד עם האי-וודאות הכלכלית שמיוחסת היום לשוק המשרדים והמסחר, מביאות את זה לזה שתשואת שכירות מגורים כבר לא כזאת רחוקה, אם משכללים את זה שבעצם מדובר בנכס ומוצר הרבה יותר יציב ורגיש לסייקלים כלכליים מול המסחר והמשרדים. זאת אומרת, היום פתאום זה כבר לא נראה כל כך רחוק פער התשואות בין המגורים לסקטורים האחורים של הנדל"ן. אבל עדיין התשואת בסיס היא יחסית נמוכה. הפתרונות שניתנו במישור המיסוי הם פתרונות סבירים, אבל ככל שאנחנו מתחילים מנכס בסיס שהוא מייצר תשואה כזאת, יש גבול לכמה אתה יכול לייצר פה איזשהו יתרון גדול. אני חושב שהפתרון הכי משמעותי בהקשר הזה, הוא בדמות היכולת לייצר נכסים שמיועדים לדיור להשכרה, וככאלה הקרקעות שלהם אמורות להיות משווקות, כמו בדמות מה שעושה המדירה להשכיר, משווקות כשהקרקעות שלהם במחיר נמוך במחיר השוק. זאת אומרת, לייצר איזושהי דיפרנציאציה, שהיום הכי קל לייצר אותה דרך מחירי הקרקע, כי מחירי העלות הבנייה הם די דומים בבנייה להשכרה ובבנייה למגורים, אבל באופן כזה שדירה להשכרה תעלה פחות מדירה בשוק החופשי. מרבית הנכסים של ליבינג הם כאלה, באופן כזה שאנחנו רואים תשואת בסיס על נכסים של סביב ה-5%, גרוסו מודו, וברמות כאלה של תשואה, יחד עם הטבות המס הקיימות, כבר אפשר לראות פה פתרון עסקי, שהוא בר השקעה, והוא יכול לעניין את הגופים המוסדיים. עדיין אני חושב שהיה אפשר לייצר פה עוד פתרונות בהקשר של המיסוי. בארצות הברית למשל, לדיור בר השגה, מייצרים הטבות מס שאפשר לסחור בהן. זאת אומרת, אתה מקבל את הטבת המס על זה שיצרת דיור להשכרה שהוא מיטיב עם החברה, והטבת המס הזאת היא הופכת להיות שכירה ככה שאתה יכול לייצר בעצם דרכה דיסקאונט על שווי הדירות וערך כלכלי בפרויקט. אני חושב שאולי המשחק הכי מעניין שניתן לייצר בישראל הוא אגב דרך המע"מ. בעצם אנחנו, ההשקעה אצלנו אינה פטורה ממע"מ, ולכן
אנחנו בעצם רואים תשואה כמו משקיע מגורים רגיל. אני חושב שאם היה אפשר לייצר איזה מצב שבו עלויות המע"מ שלנו נדחות למועד המכירה, היינו יכולים לייצר תשואה עודפת הרבה יותר גדולה לנכסים מהסוג הזה. איך אתה רואה, הזכרת את המשקיע הפרטי, איך אתה רואה את התחרות שלך מול המשקיע הפרטי? אני חושב שהמשקיעים פרטיים היום בישראל, הם בגדול מוכנים לעשות עסקאות שכירות בצורה מאוד מאוד נמוכה, ואיך אתה כקרן יכול להשיג תחרות מולם, מול המשקיעים הפרטיים, שישימו למעשה את הכסף בנייר שכיר אל מול המוצר של הדיור להשכרה? אני מחלק את זה לשניים. אני לא בטוח שהבנתי את כל השאלה, אבל בעצם יש לזה שני צדדים של המטבע. יש בצד של התשובה הזאת, אפשר לענות עליה בצד של המוצר. בעצם משקיע פרטי מייצר מוצר של דירות להשכרה, שהוא בעצם המוצר הרווח היום בשוק, בשוק ההשכרה, והוא מוצר שהבעייתיות הכי גדולה בו זה שהוא נעדר ודאות. בעצם כשזוג צעיר, משק בית, רוצה לזכור דירה להשכרה היום, הוא נתקל במוצר שבו אין בו כמעט ודאות. את אותו משקיע פרטי, זה ההשקעה הפסיבית שלו, הדבר האחרון שמעיין אותו זה לטפל בדירה, והדבר היחידי שמעיין אותו זה איך הוא מקבל ממנה ערכים יותר גבוהים. וזוג צעיר ששוכר כזו דירה, הוא בעצם לא יודע כמה זמן הוא יוכל לזכור את הדירה הזאת, לאיזה משך זמן. לא יודע מה יהיה המחיר לאורך זמן. וזה החוסר הגדול שיש לו אל מול מוצר של רכישת דירה, שבה הוא קנה את הדירה ויש לו ודאות מלאה. אני חושב שהמוצר של דיור להשכרה קונצרני בהקשר הזה של הפתרון כמוצר, מייצר יתרון מאוד מאוד גדול ביחס למשקיע הפרטי, לדירה של משקיע פרטי, כי בעצם יש פה רמת ודאות מאוד גבוהה של חוזה השכירות, ושל העלות השכירות ושל השירות לאורך זמן. זה יתרון אחד. בצד של ההשקעה, אני חושב שדי ברור היתרון הפיננסי בחשיפה לשוק המגורים דרך קרן ריט, לעומת השקעה בדירה פרטית. דירה פרטית, קנית דירה, יש לה עלות אחת, זה עסקה שהיא לא שכירה, זאת אומרת, קנית אותה, אתה יכול לממש את הדירה, אבל אתה יכול לממש את כולה, יש לה מגבלות מימון היום אם אתה משקיע, ויש לה מיסוי שהוא ברור היום והוא יותר כבד ממה שהיה נהוג בעבר. אל מול זה השקעה דרך חשיפה למגורים, דרך השקעה בקרן ריט, בעצם מייצרת מיסוי, מימון בשיעור של 80% אל מול 50% של משקיע פרטי, היא מאפשרת השקעה שכירה, אתה יכול לבחור כמה אתה רוצה להשקיע באותה חשיפה לענף המגורים, אתה יכול להחליט שאתה מממש את ההשקעה הזאת לשיעורין על ציר הזמן, ההשקעה הזאת היא הרבה הרבה יותר גמישה, ובנוסף לזה יש לה תבות מיסוי, דרך מס רכישה ומיסוי על הרווח הון. ואני חושב שהיתרון הכי גדול בהשקעה דרך קרן ריט להבדיל מדירת מגורים, שהיא באמת מבטאת את השאיפה של המשקיע בקשר לאותה דירה. זאת אומרת שההשקעה הזאת היא השקעה פסיבית. כשאתה קונה דירה, אתה צריך לתפל אותה. אתה צריך לדאוג לסוחר, אתה צריך לדאוג לחוזה, אתה צריך לדאוג לתיקונים מעת לעת. כשאתה נחשף לשוק המגורים דרך קרן ריט, כל מה שאתה צריך לעשות זה להשקיע. וההשקעה הזאת היא באמת הופך להיות פסיבית, כמו שאתה מייחל שהיא תהיה כזאת. עדיין אני חושב שזה ייקח זמן עד שנראה את המשקיעים הפרטיים כנדבך משמעותי, בהיקפי ההשקעה בקרנות ריט למגורים. זה תהליך שיקח יותר זמן לדעתי. אז למה אמרת שלא הבנת את השאלה? ענית עליה עד הסוף. אבל לגבי המשקיעים המוסדיים שהזכרת מקודם, רציתי להבין ולשאול איפה הם בכל הסיפור הזה. הזכרת מקודם את היכולת שלהם לכניסה, לא כניסה. רציתי להבין איפה הם בעיקר נמצאים, ואולי גם טרק יתייחס גם לנושא המיסוי שלהם, אם יהיה לו קצת זמן. אני חושב שהגופים המוסדיים כבר כאן. זאת אומרת, הם משקיעים ומשקיעים בהיקפים גדולים, גם בליבינג המוסדיים הגדולים בישראל מחזיקים נתח משמעותי, גם בקרנות האחרות
צריך לזכור ששוק הדיור להשכרה הוא שוק בחיתוליו. הוא שוק עם פוטנציאל ענק. אם תיקח הנחה של משהו כמו 50 אלף מתוך 2.5 מיליון דירות בישראל, נגיד ש-50 אלף יופנו לדיור להשכרה, קונצרני מהסוג שאנחנו עושים, כך מחיר דירה של 1.5 מיליון עד 2 מיליון שקל בישראל בממוצע, אנחנו מדברים על שוק שהפוטנציאל שלו הוא בין 80-100 מיליארד שקל השקעה, בהון ובחוב. זה כמובן לא היקפים שאפילו ליבינג וכל המתחרים הקיימים שלו בשוק יודעים לייצר, או לעמוד בהם בטווח הבינוני הארוך, זה שוק עם יכולת צמיחה מאוד גדולה, אבל כרגע הוא נמצא בחיתוליו. עכשיו שהמוסדים נמצאים בו, הם עדיין משקפים לו איזשהו דיסקאונט, להערכתי, נכון להיום, שמתייחס לסחירות של נכסים בסוג הזה, לכמות הנכסים שיש של דיור להשכרה בשוק, נכסים קונצרנים של דיור להשכרה, ליכולת לייצר בנצ'מרק ולהבין תמחור של עסקאות מכאלה. אבל אין לי ספק שככל שהשוק הזה יגדל, והוא כבר עכשיו בצמיחה מאוד מאוד משמעותית, ככל שיתווספו עוד נכסים כאלה של דיור להשכרה, ועוד שחקנים שפועלים בתחום הזה, אני חושב שהמוסדיים, אנחנו נראה אותם בהיקף הרבה הרבה יותר משמעותי, ואין לי ספק שהם יהיו המנוע העיקרי של הון וחוב לצמיחת השוק הזה. מוטי, אני מחזק דבריו של ערן, במיוחד שבאמת שההטבות המס שנתנות למוסדיים, אני חושב שאלה הטבות המס הכי משמעותיות שיכולות להיות בהשקעה בקרן ריט. בהשוואה לחלופות אחרות שיש למוסדי, למוסדים מסוימים, נניח לקרן פנסיה, הטבות המס שיש להם בהשקעה דרך קרן ריט, הם הטבות מס שאף גוף אחר לא יכול לקבל אותם. וגם הם, אותם קרנות, אם אתה משווה את ההשקעה שלהם דרך קרן ריט בשוק המגורים, לעומת השקעות בדרכים אחרות, אני חושב שהיתרון של השקעה דרך קרן ריט הוא משמעותי והוא בולט, ולכן אני מסכים עם איראן שכנראה בעתיד, וככל שהשוק הזה ייפתח ויהיה יותר היצע בשוק הזה, כנראה שהמוסדים יהיו מרכיב מאוד משמעותי בו. תודה, תארק. ערן, האם אתה חושב שמעבר לכל מה שסקרנו, האם יש עוד איזה נושא שאנחנו יכולים לחשוב עליו שיכול לעודד את הדיור להשכרה בכלל בישראל? אני חושב שבעצם בסופו של דבר, אם אנחנו מדברים על שוק שהוא בצמיחה, אני חושב שהפתרונות הכי קריטיים נכון להיום הם פחות בעולמות הפיננסיים, כמו שאמרתי, שוק ההון והחוב היום יחסית מאוד מאוד פתוחים לכיוונים חדשים, להשקעות חדשות. אני חושב שהקושי והאתגר הגדול פה הוא לייצר היצע של נכסים מהסוג הזה, והוא כנראה עובר דרך פתרונות של הרגולטור ביכולת לייצר פתרונות פרטיים כאלה, זאת אומרת שיווצרו מנגנונים שיאפשרו לייצר נכסי דיור להשכרה גם במגזר הפרטי, ולא רק דרך קרקעות שהמדינה משווקת דרך דירה להשכיר. ככל שהרגולטור ישכיל ולייצר פתרונות למגזר הפרטי, לייצר נכסים מהסוג הזה, ככה הוא יקבל מכפיל כוח בצמיחה של השוק הזה. ככל שהשוק הזה יצמח, הוא יהפוך להיות פתרון ברור, מובן, שמיש, ואז הוא כבר יצמח מעצמו. תודה, ערן. לסיכום, עברנו היום על כל היתרונות של ריט להשכרה, דיברנו גם מה חסר בשוק, דיברנו גם על הנושאים המיסויים. אני חושב שהלקח הגדול ביותר ממה שערן אמר, שיש מקום לגידול משמעותי בשוק. אנחנו מדברים על שוק שיכול להגיע עד 100 מיליארד שקל לפחות, עם עוד קצת הטבות מיסויות, עם עוד קצת תכנון נכון, כמו שערן אומר, ובעיקר הנושא התכנון ומנהל התכנון, אנחנו יכולים להגיע, לנתח שוק משמעותי ולפתרון משמעותי לחלק גדול מהאוכלוסייה. ערן ותארק, תודה רבה, תודה לכולם שהצטרפתם אלינו, ושלום לכולם. תודה רבה, מוטי. תודה. תודה רבה. ביי. במפגש הבא תצטרף למוטי ולתארק ענת הולנדר, שותפה בקרן שקד פרטנר, לשיחה על סוגיות ואתגרים במימון חברות יזמיות באמצעות שכבת חוב חברה המשמשת כהון עצמי בפרויקטים.
תודה שהצטרפתם אלינו. היום אנחנו נדבר פה בפאנל של מומחים בנושא קרנות מימון נדל"ן, לדבר על סך האשראי בנדל"ן, היקפי האשראי, פתרונות שיש בעולם הנדל"ן, בעולם המימון הנדל"ן. אני רואה חשבון מוטי דאטל קרמר, שותף בחברת הייעוץ של BDO. איתי נמצאים ענת הולנדר, שותפה בקרן שקד, שנדבר עליה ונבין את הפתרונות שהיא מציעה, ורוך טארק דיבני, שותף באשכול המיסים של BDO. ענת, נתחיל לדבר איתך. בוקר טוב. בוקר טוב. נדבר היום על, למעשה על הפתרונות היהודים החוץ-בנקאיים בעולם המימון. אני יודע שקרן שקד עוסקת גם מחוץ לעולם הנדל"ן, אבל אנחנו נרצה היום להתמקד קצת יותר בעולם הנדל"ן. נשמח לשמוע על איזה פתרונות אתם רואים בשוק, וקצת גם כמובן על הקרן. אז אני אתחיל כמובן לספר על שקד פרטנרס. הקרן הוקמה ב-2016, גייסנו מעל 600 מיליון שקלים מגופים מוסדיים בישראל, והקרן מתמחה במתן פתרונות יהודיים מיוחדים לסיטואציות מורכבות בשוק המימון. כמו שאמרת, הפעילות שלנו בכל ענפי המשק, אנחנו מייצרים פתרונות שהם טיילור מייד, שזה המהות בעצם, לבוא לענות על צורך של לווים, בין אם זה בעסקאות של מיזוגים ורכישות, בין אם זה בעסקאות של מימון צמיחה. וגם בתחום הנדל"ן אנחנו פועלים. המימונים שאנחנו מעמידים בתחום הנדל"ן, בעצם אנחנו מתמקדים באיזושהי נישה מסוימת שהלווים יהיו לווים שהם חברות בנייה בינוניות גדולות, עם רמות הון עצמי משמעותיות של עשרות מיליוני שקלים, שיש להם פרויקטים בביצוע, יש להם לפעמים בפורטפוליו נכסים מניבים, או באמת פרויקטים שהם בעיצומם, וההון העצמי שלהם כולו מושקע בתוך הפרויקטים, והם מבקשים מימון בשביל לאפשר צמיחה ולהישען על פורטפוליו הנכסים שיש להם. היינו בשבועות האחרונים ובחודשים האחרונים, אחרי הסגר השני בקורונה, ראינו באמת בשוק ההון גאות מסוימת. ראינו הרבה הנפקות, גם טכנולוגיות, גם לא טכנולוגיות. והשאלה שלי בהמשך למה שתיארת מקודם, זה למה למעשה הקבלן, יזם, לא יודע איך לתאר את כל החברות שאתם משקיעים בהם, למה שהוא לא יפנה לשוק ההון או במסלול ההוני או במסלול האג"ח השכיר? מה היתרון שלכם מול האפיקים האלו? אז באופן יחסי לשוק השכיר, היתרון שלנו, כמו שאמרתי, זה טיילור מייד. בשוק השכיר, בדרך כלל, אם אתה מגייס, אתה מגייס עכשיו את כל הסכום, אתה משלם עליו ריבית מהיום הראשון. לוח הסילוקין הוא נגזרת של מסורת בשוק, על הלוואה לחמש שנים, שנתיים בולט על הקרן, ואחר כך תשלומים מסודרים. זה לאו דווקא נותן מענה לצרכים של היזם. אם היזם מכיר את לוח הסילוקין שלו, הוא יודע שבעוד שנה נגמר לו פרויקט אחד, והוא משחרר כספים מהפרויקט הזה, ובעוד שנתיים פרויקט אחר. אפשר להתאים את לוח הסילוקין, אפשר להתאים את המבנה של העסקה, אפשר להתאים את המשיכות לפי הצרכים שלו. זאת אומרת, הוא לא חייב לקחת עכשיו מיד 50 מיליון שקל ולשלם עליהם מיד ריבית, אם הוא לא צריך את כל הכסף. הוא יכול לקחת במנות, להקצות לו מסגרת שעליה הוא משלם משהו מאוד נמוך, אבל זה פשוט עונה לצרכים שלו. אם האלטרנטיבה היא משקיעים פרטיים, למשל, אז כמובן שמשקיע פרטי נכנס כשותף, הוא אמנם לא מקבל בטוחות, אבל עדיין התשואה יותר גבוהה, התשואה שהיזם צריך לשלם היא הרבה יותר גבוהה, כי הוא משתתף איתו לאורך כל הדרך. הסייקלים של הבנקים, הם היו ב-2012 ו-2016. מה שאנחנו אומרים, שואלים, השאלה היא למעשה, האם הקרנות, וגם אתם כמובן ניתנית נקודת מבט של שקד, ייתנו הלוואות גם במצב שהסייקל של הבנק הוא למטה? בהחלט כן. כן, בהחלט כן.
בעצם זה הזדמנות לקרנות, כשיש מצוקת אשראי בבנקים, אז הצורך בקרנות כמונו מתגבר, ובטח ובטח שאז אנחנו שם בשביל לתת פתרון ומענה. אני בשבילך רוצה לדבר רק בכמה מילים על העניין של מבנה ההשקעה שבאמת נפוצים בחול, המבנים של ה-GPLP, שיש שותפות, שיש בה שותפים מוגבלים ושותף כללי, וההון הזה בעיקרון הוא נמצא בסוג של שכבה רביעית או שלישית רביעית אחרי הבנקים, החוב הבכיר ואחרי הריבית מזנין. בחול זה מאוד נפוץ, בישראל זה הרבה פחות נפוץ, אנחנו לא רואים את זה יותר מדי, ואנחנו בצד שלנו רואים כמובן שיש כל מיני שאלות או סוגיות של מסים בנוגע לזה שמקשות על המבנים האלה, אם זה נוגע למס רכישה, אם זה נוגע לחבות מס שיכולה לחול על דמי הצלחה או על השתתפות ברווחים של גופים מוסדיים כאלה ואחרים, אבל האם את רואה גם סיבות אחרות מעבר למיסוי שמונעות את המנגנון הזה בישראל? תראה, שבדקתי ככה, מ-2017 עד אמצע 2019, היקף המימון שהבנקים נתנו לתחום הבינוי גדל ב-34%. זאת אומרת, היום הבנקים מעמידים אשראי משמעותי לתחום הזה. אנחנו רואים גם מי שמגיע אלינו, שלמעשה, לצורך הדוגמה, בנייה למגורים, הבנקים נותנים אשראי בהיקפים של בין 75% ל-85% מימון. ואז אם מעבר לזה יש הלוואת מזנין, שהיא הקומה השנייה, ולצורך היישום שלה מקבלים שיעבוד על העודפים או על מה שיש, כבר אין מקום לקומה שלישית, כבר מרווח של קומה שלישית זה באמת אחוזים בודדים. רמת הסיכון שם היא כל כך גבוהה, שזה רמת סיכון של אקוויטי שאי אפשר להעמיד לא בטוחות, וגם כל סטייה הכי קטנה בתרחישים, אז כבר בעצם אין מקור סילוק, וזה הופך להיות אשראי מאוד מאוד מסוכן, שבאמת בגלל היקף המימון בשכבת הסיניור, שהוא גבוה באופן יחסי, אז כבר כמעט לא נשאר מקום לשכבות כאלה. מטרק, איזה היבטי מיסוי באמת יש במבנה הזה שאפשר לדבר עליהם? טוב, במבנה הזה יש יתרון משמעותי בעניין של השותפויות בהיבטי המיסוי, שהשותפות היא שקופה לצורך מס. ויש משקיעים מסוימים שזה נותן להם יתרון מס גדול. בצד שני, אנחנו יודעים גם שהנושא הזה הוא לא מוסדר בצורה הרמטית מבחינת דיני המס, לא בחקיקה ובטח לא בגישה של רשות המסים שהשאירה את זה די פתוח, ולכן בהחלט עולות שאלות, כמו שאמרתי, גם בעניין של האם מי שנכנס במימון כזה או אחר נחשב כמי שרכש זכויות במקרקעין וחייב במס רכישה, האם התשואה שאתה מקבל מגיעה לכדי עסק או שאתה משקיע פסיבי, על כל ההשלכות של זה מבחינת דיני המס. אז למעשה, אנחנו רואים למעשה שתי סיבות למה המבנה הזה פחות נפוץ. אחד זה נושא המס שאנחנו רואים כל מיני דברים פתוחים, וגם נושא הכדאיות ברמה את השכבה העליונה, כמו שענת אמרה. בשאלה האחרונה, למעשה אנחנו נמצאים פה בתקופת קורונה כזאת או אחרת. האם ענת אתם רואים איזשהו שינוי בהיקפים של הפניות אליכם, בשינוי של הפרופיל של מי שפונה אליכם? או בעיקר בעולם הנדלן, אבל אם אתם רוצים להרחיב גם על עולמות אחרים, או שפחות או יותר אתם רואים את אותם האנשים רק במצבים אחרים. דווקא בנדלן, בתקופה, בקורונה אחד, הייתה תחושה שהבנקים סגרו את הברזים, וכן או לא ייתנו ליווי פרויקטים, וכן או לא, ומהר מאוד זה התפוגג, ואנחנו רואים שמגיעות, זאת אומרת, אנחנו גם כמובן עושים הרבה פניות וגם משווקים הרבה את עצמנו, אבל מגיעות עלינו עסקאות שנוצרו הזדמנויות בעקבות הקורונה, ואנחנו מחפשים כל הזמן באמת את ההזדמנויות מבחינתנו לחברות שהן חברות טובות, או שיש להן באמת סיטואציה רגעית כתוצאה מהקורונה, ואפשר בעצם להעמיד איזשהו מימון שיגשר וייתן להן בהתאם לצורך את המרווח נשימה והיכולת להמשיך ולהתפתח ולהתקדם.
תודה רבה, טארק וענת. למעשה ראינו בדיון חלופות שונות בעולם המימון של הנדל"ן. ראינו את היתרונות גם של הקרנות החוץ-בנקאיות לעומת הקרן, ולמעשה ראינו גם את היבטי המיסוי בנושא הזה. בסיכומו של דבר, אנחנו כן רואים שהשוק הוא יחסית נזיל היום, למרות הקורונה, והצפי הוא שהוא ימשיך להיות ברמת נזילות גבוהה. תודה שהצטרפתם אלינו. תודה. תודה רבה לענת, למוטי ולטארק. מימון יזמות הוא אחד התחומים המרתקים ביותר כיום, לאור השינוי בזמינות מקורות המימון והעדפות השוק. שמענו היום כמה גישות להתפתחות השוק וכלים להתמודדות עם אתגרי התקופה הזו. תודה רבה לצופים שלנו. היום בשעה 17:00 ניפגש ממש כאן כדי לדון באחד הנושאים המעניינים ביותר של התקופה האחרונה, תחום המשרדים וחללי העבודה. ניתן להירשם כמובן באתר BDO ולהצטרף אלינו.